היה לי חלום לעשות סרט דוקומנטרי, וכשאבי הציע לי לעשות איי דוקו, אמרתי, וואי, זאת הזדמנות באמת לעשות איזה סרט על הקשר שלי עם הבת שלי. גם הרגשתי שאני באיזה נקודה בחיים שלי שאני חייבת לפתור. היתרון באיי דוקו, שיכולתי בזמן קצר להעלות נושא שהטריד אותי במשך חיים שלמים. ולהביא אותו לידי ביטוי בסרט. זה משקף לך המון דברים. כשאתה רואה אותם בסרט, זה מקבל עוצמה הרבה יותר גדולה. איי דוקו חייב להיות עם מלווה, וכמובן מלווה מקצוען ועם רגישות וחוכמה, מה שלי זכיתי לזה.